דו שין דף יו אנחנו מתחילים בשורה השישית מלמעלה אנחנו יודעים שכשאדם קונה אמה העברייה הוא יכול לייעד אותה או לעצמו או לבנו בואי רי שלוקיש מהו שמייעד אדם לבנו קטן הוא קנה אמה עברייה ואומר היא תהיה מיועדת ואשתו של בני הקטן האם נגיד בנו אמרך חמון לבנו דהו? אם לבנו יעדנה אודיל מבנות ומידידי, מה הוא גדול, שהוא בר קניינים, אף בנו גדול. כך שואל ריש לוקיש, אמר רב זיירה תושמא איש, פרט לקטן, אשר אם נאף את אשת איש, פרט אם הוא נאף אשת קטן, שאין שם אמיתה. והיא אמרת מייעד, לכאורה, למה לא? כיוון שקטן לא יכול לקנות אישה. אבל אם אתה עכשיו בא רוצה להגיד לנו שאדם יכול לייעד אישה לבנו הקטן, אם כן מצינו אישות לקטן, אז למה התורה מעטה? הוא אומרת, אתה אומר, רגע, בדיוק הפוך. ואלא מה אתה רוצה לטעון מפה שאינו מייעד? אז המייקו ממעט להקרא. הרי אף פעם אין כזה אישות, אין כזה נישואין. אלא, אז לכאורה תפשוט מנעד המייעד. יש לנו פה לכאורה הוכחה שיש מציאות של אשת איש לקטן, זה יכול להיות לכאורה רק בייעוד. בואו נפשוט את הספק של איש לא לוקיש. של גזירת הכתוב שהוא לא ימות מי שבא עליה, אבל בכל אופן חלים קידושין. אמר הוושי שאין פה שום ראייה, אחא ביוון בין תשע שנים ויום אחד. הבעל יבימתו עסקינן. דמידאורייתא חזיא ליה, היא ראויה לו מן התורה, היא זקוקה לו, היא ממתינה לו. ובאמת כשהוא בא עליה, אז הוא קונה אותה לעניין הירושה שהוא יורש אותה. אז מה הוא לתאם? עובדתם? עקיבן דמידאורייתא חזיא הוא ביה טוביה, כיוון שהוא כבר בן תשע שנים, אז אולי הבא עליה מתחייב באשת איש, כה משמעלון, אשר הנף את אשת איש פרט לאשת קטן. טוב, מה יה ויה לענייננו? איך נפשוט? האם אדם מייעד לבנו קטן? תושמד אמר רבי אייבו אמר רבי ינאי אין ייעוד אלא בגדול ועוד דבר הוא אומר אין ייעוד אלא מדעת אז זה גם מה של זאת אומרת זה אותו עניין גדול ובן דעת זה אותו דבר אם אמרת שאין ייעוד אלא מדעת אז ודאי שאין ייעוד אלא בגדול אומרת המטעם כמה? מטעם אין ייעוד אלא בגדול לפי שאין ייעוד אלא מדעת ואיבאי תמי, אתה רוצה להסבר ברבי ינאי? איבאי תמי מדעת, מדעת דידה. שרבי ינאי אמר שני דברים שונים, אין ייעוד אלא בגדול. דבר שני, אין ייעוד אלא מדעת האישה, האמה העברייה. זה תמי אבייב ראי לרבי אבו, אשר לא יעדה, מלמד שצריך ליעדה. ככה הוא מצטט. הוא טלילה, הוא הביא את הציטוט של אברייתא הזאת והוא גם מסביר אותה והוא אמר לה בקידושי ייעוד שצריך הסכמה של הילדה והליבה דרב יוסי ברב יהודה דאמר מעות הראשונות לאו לקידושין ניתנו אם אתה אומר שכשאבא קיבל כסף ובזה הוא מכר את ביתו כלול בקניין הזה גם קניין קידושין שהאדון יחליט או שהוא רוצה שהכסף הזה יתברר כמכירה, או יתברר כקידושין. אז האבא קידש. אבל לפי רבי יוסי ברבי אלהוא אומר, מהאות הראשונות לא ניתנו לקידושין. אז במה הוא מקדש אותה? בזה שהוא מפסיק לשעבד אותה. אז הוא מקדש אותה. צריך את ההסכמה שלה. ברש"י כתוב שתקבל עליה. אם אינו מודיע שתקבל עליה, אין כאן קידושין. אז ברש"י משמע שצריך הסכמה. דוסות למעלה בדף ה, אמרו מפורש, צריך להודיע, הוא לא צריך שהיא תסכים. טוב. רבי נחמן מריצרוק אמר, אפילו תמל לקידושין יתנו. אז למה צריכים את ההסכמה שלה? שיין יראה אחד, אמר החמון איי יעדה. בכל אופן, את הספק שיר יש לוקיש ודאי פשטנו. רבי ינאי מפורש שאומר, אין ייעוד אלא בגדול. יש פה עוד נושא, האם צריכים את ההסכמה שלה. מהי רבי יוסי ורבי יהודה? איזה הוא שהתווכחנו, מה הוא סובר? דתניא. יעדה והבדה. צריך שיש שהות ביום כדי פדיעה זאת אומרת שאם אתה תעשה שומה, מה שהיא עדיין חייבת לעבוד לא שווה פרוטה. מכאן אמר רבי יוסי ורבי יהודה, אם יש שהות ביום כדי לעשות אימו שווה פרוטה מקודשת, ואם לאו, אינה מקודשת. למה? עלמא כסבר, המעות הראשונות, לאווי לקידושין ניתנו. כי אם המעות הראשונות ניתנו לקידושין, מה זה משנה אם היא עדיין צריכה לעבוד בשווה פרוטה או לא? סוף סוף, כל עוד שזה בתוך השש שנים, הוא מברר שהכסף הראשון ניתן לקידושין. רב נחמן בר יצרוק אמר זה לא רע, אפילו תימא שגם רבי יוסי ורבי ידן מסכים שלקידושין ניתנו. אבל שיין יחיד אמר החמונה והבדה שהיא עדיין ברת פדיעה. ואם היא לא שווה פרוטה אין, אין פה גירעון של בר פדיעה. אומר אובר, אמר רב נחמן, אומר אדם לביתו קטנה, צי אי וקבלי קידושאייך. אדם יכול להגיד לבת הקטנה שלו, לכי תקבלי קידושין וזה יחול. אנחנו נוכיח את זה מדי לא, רב יוסי ברב יהודה. לאו, אמר רב יוסי ברב יהודה, מעות הראשונות לאו לקידושין ניתנו. אז במה היא מתקדשת? וכי משאר בה שווה פרוטאיו קידושה. זאת אומרת, שהיא... מסכימה כי אבא אמר לה אם נישאר ותרצי להתקדש בזה תוכלי להתקדש אוכנה? מלוא שנה זה חידוש אחד חידוש שני למד כאן רב נחמן ואמרו ואמר רב נחמן המקדש במלווה שיש עליה משכון מקודשת מידי רב יוסי ברבי יהודה הוא מקדש אותה במלווה עצמו לאו אמר רב יוסי ברבי יהודה מהאות הראשונות לאו היא ניתנה אז ההי, הכסף שהאבא קיבל זה הלוואה היא, והיא גופה זה רק משכון על ההלוואה משכון היא וכשהוא וכי משער בשווה פרוטה ומייעדה וקידושין, חנם אלא שנא. כן, כדאי לראות כאן את הטוסות באריכות, מה הנקודה פה. תונו רבונו, כיצד מצוות ייעוד, אומר לה בפני שניים, הרי את מקודשת לי, הרי את מאורסת לי, ככה האדון אומר לאמה העברייה, אפילו בסוף שש, ואפילו סמוך לשקיעת החמה, ונוהג בה מנהג אישות. ואינו מורג במנהג שפחות, זה תנא קמא. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אם יש שירות ביום כדי לעשות עם משווה פרוטה מקודשת, ואם לאו אינה מקודשת. משל, זאת אומרת, נלמד מכאן הלכה. לאומר לאישה, התקדשי לי מעכשיו, לאחר שלושים יום. הוא בא אחרי וקידשה בתוך שלושים יום, שזה לא יעזור, שמקודשת לראשון. אז רגע, ממי למדת את זה? משל למה? אילי, למש... משל לרב יוסי ברב יהודה? זה לא נכון. הרי מה רבי יוסי ברב יהודה אמר? אם יש שעות ביום כדי לעשות עם מושבי פרוטה מקודשת ואם לאו לא. זאת אומרת שהיא מתקדשת בסוף השש שנים, לא בכסף של הקידושים. אמר רב, רב אחי בריין, נכון, המשל פה הוא מדברי רבנן. שהוא קידש אותה בכסף המכירה, בכסף הראשון. אז זה דומה למעכשיו ולאחר למד, שאתה אומר אם אתה לומד מרבנה פשיטה. לא, זה לא כזה פשוט. מה דתי מה לא אמר להם מעכשיו? האדון לא אמר לאבא אבא, בתך מקודשת לי מעכשיו ולאחר כך וכך זמן כשאני ארצה. אז אולי נלמד מפה שאפילו כשאדם אמר לאישה הרי את מקודשת לי לאחר למד גם אם הוא לא יגיד מעכשיו היא גם תהיה מקודשת לראשון. כל משמע לא נתן לשלנו שלומדים מהמשל רק אם הוא אומר מעכשיו שכשאדון מקדש זה דומה למאחשו שאדון בעצם קונה אותה לשבחה. תניה אידך ברייתא אחרת המוכר את ביתו והלך וקידשה לאחר, שיחק באדון ומקודשת לשני, דברי רבי יוסי ברבי יהודה. הוא לא יוכל להשתעבד בה. חכמים אומרים, אם האדון ירצה, יש לו פתרון. אם רצה לייעד, מייעד. ואז מתברר שהיא מקודשת לו ולא לשני. משל, אומר באישה, הרי את מקודשת לי לאחר שלושים יום. הוא בא אחר וקידשה בתוך שלושים יום שמקודשת לשני, כיוון שהוא לא אמר מעכשיו. המשל הזה למען, הילם אל רבנן, ראהמרי רבנן אם רצה לייעד מייעד ואז היא בעצם מקודשת לראשון אלא אמר אבא חברי דרו ומשל שלנו זה לרבי יוסי ורבי יהודה שהקידושים חלים רק בסוף נופשיטה הרי לא נאמר כאן מעכשיו מהו דתימה הלא אמר לה לאחר למד יום אז לכן רבי יוסי, יוסי ורבי יהודה לא משה מקודשת לשני אבל אדם, אדם שאמר לאישה התקדשי לי לאחר שלושים יום, יום. אחי, אפילו אם אחרי זה מישהו יקדש אותה, אולי היא תהיה מקודשת לראשון. כל משמע לאן? שלא. שרק אם הוא אומר מעכשיו, אבל אם הראשון לא יגיד מעכשיו, אז היא תהיה מקודשת בעצם לשני. תן יאידך המוכר את ביתו, הוא פסק, עושה תנאי, על מנת שלא יהיה, לא לייעד. כך עושה תנאי עם האדון, לא תוכל לקדש אותה בזה. נתקיים התנאי דברי רבי. חכמים אומרים אם רצה ליעד מיעד לפני שיתנה על מה שכתוב בתורה וכל המתנה על מה שכתוב בתורה תנאו בטל. אז הגמרא שואלת הוא לרב מאיר, תנאו קיים? הרי באותניה, בא האומר לאישה הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עליי שאר, כסות ועונה שזה שלושת הדברים שהבעל מחויב לאשתו הרי זו מקודשת ותנאו בטל, דברי רב מאיר. ואחריו ורב יהודה אומר בדבר שבממון תנאו קיים, אומר רש"י למה? כי זה ניתן למחילה אבל עונה שזה צער הגוף זה לא ניתן למחילה. אז מה רואים שרב מאיר אומר אפילו בדבר שבממון לא, אז רב מאיר מסכים שאי אפשר להתנות על מה שכתוב בתורה. אז למה פה אפשר להתנות ולהגיד על מנת שלא לייעד? חסקייה, שאני אמר חזקיה שאני אוכר דאמר כי יש פה פסוק. לאמה. כי ימכור איש את ביתו לאמה, דורש רבי מאיר פעמים שאינו מוכרע אלא לאמה בלבד. התורה נתנה כזאת אופציה. שאתה אמרה הוא לרבנן, שהם אומרים שזה נקרא מתניא על מה שכתוב בתורה, והם לא דורשים שאפשר למכור אותה רק לאמה. אז אי לאמה מה יבדלי? אי מביה לרעו לא, לדרשה אחרת לקנתניה. לאמה? מלמד שמוכרה לפסולים, יכול למכור אותה לחייבי לוין, למשל לממזר. לכאורה, למה צריך פסוק? ועל הודינו, אם מקדשה לפסולים, אדם יכול לקדש את ביתו לאדם פסול. למרות שזה אסור, כי תופסים קידושין. לא עם לפסולים? אז התשובה הלא. מה למקדשה לפסולים שכן אדם מקדש את ביתו כשהיא נערה? אז רואים שכוח הקידושין זה כוח חזק. אבל אם קרנה לפסולים שאין אדם מוכר את ביתו כשהיא נערה? כי אנחנו יודעים. ומה, אינם, ומה מכורה יוצא שאינה מכורה לו כל שכן. זאת אומרת אדם לא יכול למכור את ביתו שכש, כשהיא כבר הביאה סימני נערות. אז מכרז יהיה דבר יותר חלש. אז אולי אי אפשר למכור אותה לפסולים. תלמוד לומר לא לה מה? מלמד שמוכרה לפסולים כאלה שהיא ערויה. להמכר להם רק לאמה למרות שאסור להם לייעד אותה. רבי אליעזר אומר הוא חולק אם ללמד שמוכר לפסולים הרי כבר נאמר אם רעה בעיני אדוניה מה כוונה רעה? שרעה בנישואיה היא אסורה לו. אז מה תמוד לא אומר לאמה? רבי אליעזר דורש מלמד שמוכר לקרובים שיש מכירה רק לאמה למרות שאין פה שום אופציה לייעוד כי קרובים לא יכולים לייעד לכאורה, אבל הלא דינו אם מוכרע לפסולים, לא ימכרנה לקרובים? אפשר לחלק, לא. מה למוכרע לפסולים שאם רצה לייעד מייעד, בדיעבד. אבל אם קרנא לקרובים שאם רצה לייעד, אינו יכול לייעד, אינו מייעד, לא יכלו הקידושים. המרקרא לאמה מלמד שמוכרע לקרובים. ורב מאיר, לפסולים, איפה הוא יודע שאפשר למכור אותה לפסולים? לי נפקא לימי חדא נפקא לירבי אליעזר מהפסוקים, ראה בעיני אדוני אשר ראה בנישואיה. בקרובים? באמת סבר לה כרבנן. דאמרי אין מוכרה לקרובים. כיוון שזה קידושים, כיוון שזה מכרה כזאת שלא ראויה לייעוד. אז מה הוא כן לומד מהלהמה? שיכול לעשות תנאי. שהוא לא, מוכר אותה על מנת שלא לייעד. תמיכלה מוכרה לאביו, שהאבא יכול למכור את הבת שלו לאבא שלו, ואין מוכרה לבנו. ותמיה אידך, אין מוכה לא לאביו ולא לבנו. מישלמה הבריתה שאומרת אין מוכה לא לאבי ולא לבנו, זה כרבנן שאי אפשר למכור לקרובים. לה מוכה לאביו ואין מוכה לבנו כמן, לא כרבנן ולא כרבי אליעזר, כי לפי רבי אליעזר לכאורה אפשר למכור גם לבנו, אפשר למכור לקרובים. לעולם כרבנן. אבל הדעה הזאת צוברת מודו רבנן נכד, והיא כצד יוד כשהוא מוכר אותה לאבא שלו. אז נכון שהאבא לא יכול לייעד אותה, כי אסור לו להתחתן עם נכדתו. אבל הוא יכול לייעד אותו לבנו. והבן יכול להתחתן עם בת אחיו. אז לכן יש פה צד של ייעוד, לכן לאביו הוא יכול למכור. עד כאן דף יוטס.